תעצור, תעצור. מי זה? מי זה? וואי! וואי! יא, איזה כיף! איזה כיף! איזה אלופים! איזה אלופים! לא, לא, המסכה בלי מסכה נחפת לי, איזה אלופים! יא! יא! וואי, מעייני, הם באו בשבילך. וואי, אני מתה עליו. אני מתה עליו. וואי. תן לי את הסוכריה, אני אשמור לך. תרקוד איתם, תרקוד איתם. וואי. וואי וואי, צריך פעם בשבוע לעשות את זה. וואי, יאללה קרמבו, יאללה קרמבו, קרמבו אימפריה, קרמבו אימפריה, קרמבו היסטריה, קרמבו היסטריה. וואו, מה קיבלת? וואי. בטח. כן? ברור. רגע, מה, אלכות, תעמוד באמצע. אתה תעמוד באמצע ואני אצלם.